לפעמים בדיוני UX אנחנו רואים שהדיון נקלע למבוי סתום. כל הטיעונים הגאוניים נגמרו, וזה כבר סתם שני מעצבים שרבים למי יש יותר מיושר. עם השנים הצלחתי לפתח שיטה שמאוד עוזרת לפתור את הפלונטרים האלה. והיא עובדת בעיקר בצוותים מגובשים של אנשים מנוסים שמבינים אחד את השני היטב. זה כשלעצמו עוד לא אומר שהם בהכרח יסכימו בקלות, משום שאי אפשר באמת לנתק את העדפות האישיות של כל אחד, וגם את הנטייה של כולנו להתאהב בפתרונות שאנחנו גיבשנו, ושרק אנחנו מבינים כמה עומק מחשבתי וכמה גאונות צרופה מזוקקים לכל פיקסל ופיקסל על המסך. אבל לרוב, אנשים כאלה כן יצליחו להסכים בקלות על המשמעות של כל פתרון, היתרונות והחסרונות שלהם. אחרי שאתה עושה את זה מספיק שנים, ההשלכות של כל כיוון ממשקי הופכות להיות מאוד ברורות מראש, ובצוותים מנוסים באמת קל להגיע להסכמה על העובדה שכיוון א' ייקח אותנו לנקודה A וכיוון ב' לנקודה C. למה לא B? אין לי מושג, אבל איכשהו זה אף פעם לא מוביל לשם. בקיצור, הכל זה שאלה של לאן רוצים להגיע. ברגע שאנחנו מבינים שפתרונות שונים מקדמים שיקולים שונים על חשבון אחרים, הדיון הופך להיות לא על פיקסלים אלא על התנהגות, על איזה מדדים חשוב לנו לתעדף בכל סיטואציה. שזה לרוב משהו פחות אמוציונלי, יותר אובייקטיבי ויותר ניתן לניתוח מסודר. וכאן עולה השאלה, אוקיי, אבל איך נדע מה השיקולים הכי חשובים בכל שלב? איך נחליט על זה? אז דבר ראשון, הם אמורים להגיע מהסטייקהולדרים שלנו. בראש ובראשונה, פרודקט. ואלה חדשות מעולות, כי השיטה הזאת מאוד מקלה על העבודה מול שאר הארגון. מכיוון שיעדי הפרודקט והביזנס מתבטאים כאן בצורה הרבה יותר בלתי אמצעית. הדיון הוא כבר לא סביב הגוון של הפינה או הרדיוס של הצבע, אלא סביב הפעולות שאנחנו רוצים שהמשתמש יבצע בכל שלב. a.k.a. דרישות מוצריות, יותר מה צריך לקרות, המנדט שלהם, ופחות איך אנחנו אמורים להגיע לשם, שזה המומחיות שלנו. אבל לצד הסטייקהולדרים ישנם לפחות שני מקורות נוספים שלא מגיעים מתוך הארגון. הראשון והחשוב ביותר הוא מחקר המשתמשים כמובן. אם נכיר את הצרכים, המוטיבציות וההתנהגות שלהם בשלבים הרלוונטיים של מסע המשתמש, נדע לתעדף לפי זה את השיקולים שאמורים להנחות אותנו לאורך המסלול. אבל הפעם רציתי לדבר דווקא על המקור האחרון, שהיום הוא מוזנח לחלוטין. לא רק בהקשר הזה של תעדוף, אלא כמקור ידע UXי באופן כללי. לצערי, אני יודע שאני מחדש פה לרבים, במיוחד לכאלה שבטוחים שה-UX נולד עם השקת האייפון, או שזה תת תחום של תקשורת חזותית. אבל מדובר בדיסציפלינה אקדמית נפרדת של ממש, שנקראת HCI, Human Computer Interaction. ובדיסציפלינה הזאת יש אשכרה מחקרים וניסויים וכתבי עת עם ביקורת אמיתיים, ומחלקות עם פרופסוריות מרכיבות משקפיים וחוקרים מטפחי זקן, ממש כמו אצל הגדולים. חוקר אחד כזה, בלי הרבה זקן אבל כן עם משקפיים, הוא דוקטור אחסן מורתזבי, באוניברסיטה הפוליטכנית של מונטריאול בקנדה, והוא רוצה לעזור לנו לתעדף שיקולי UX. יחד עם שותפיו הוא גייס 200 משתמשי קצה ועוד 8 אנשי UX, כולם מקנדה, וביקש מהם למלא סקר בין 365 שאלות ולדרג 15 קטגוריות מוצר שונות, כאלה, על פני 21 מדדי UX, כאלה. אני אעצום רגע את העיניים כדי שאתם תוכלו לראות יותר טוב. את המדדים הם חילקו לשלוש קבוצות, מדדים פרגמטיים, מעשיים, מדדים הדוניים, קשורים להנאה, וכמובן הקבוצה שאי אפשר בלתה, אחר. מה שיצא בסוף הוא הטבלה הזאת, שמפשטת את התוצאות לכדי סימון בינארי של חשוב או לא חשוב עבור כל מדד פר קטגוריה מוצרית. חלק מהמסקנות לא מאוד מפתיעות, כמו החשיבות הגורפת של האינטואיטיביות, וחלק כן מעוררות מחשבה, כמו חוסר העניין המוחלט בחדשנות, למעט בקטגוריית המשחקים שעוד מעט נרחיב על זה קצת. בנוסף, הם ישבו בין דירוגי משתמשי הקצה לבין אלה של מומחי ה-UX. ב-80% מהמקרים לא היה הבדל משמעותי, שזה חדשות טובות גם לאותם מומחים וגם למקצוע באופן כללי, כי זה אומר שהעקרונות התיאורטיים שלנו הם לא תלושים מהמציאות, והם כן משקפים נאמנה את דעת המשתמשים. ב-20% שבהם כן היה הבדל משמעותי, המומחים תמיד טעו כלפי מעלה. הם הפריזו בחשיבותו של אותו פרמטר. כלומר, הם חשבו שמשהו חשוב למשתמשים, והמשתמשים אמרו שלא. ושני שליש מהטעויות האלה היו בקרב המדדים הפרגמטיים דווקא, כשההבדלים המשמעותיים ביותר נרשמו במדדים של שליטה, בהירות ואפילו אינטואיטיביות. מה שמזכיר לנו שלפעמים אנחנו בטהרנות שלנו עובדים מאוד קשה כדי לפתור בעיות מדומיינות, שהמשתמש אפילו לא מודע לקיומן. מי אמר עקביות? אני אמרתי עקביות? אני לא אמרתי עקביות. אם אתם בעניין של מחקר, אני מאמין שכבר שמתם לב למגבלה הבולטת של המחקר הזה, שהוא מתבסס על דיווח עצמי. כלומר, אנשים אמרו את מה שהם חושבים שחשוב להם. ובתור בני אדם, אנחנו לא באמת מודעים לשיקולים שמנהלים את קבלת ההחלטות שלנו.
הרוב המוחלט של החלטות מתקבלות ללא שום מעורבות פעילה שלנו, אלא באופן לא מודע. שזאת בעצם כל העבודה של קהנמן וטברסקי וממשיכי דרכם. ולכן תמיד נעדיף למדוד את ההתנהגות בפועל, מאשר לשאול מה אנשים חושבים שהם עושים. לכן מה שאני הייתי עושה בתור מחקר המשך, הוא לדרג מוצרים קיימים על כל המדדים האלה, ואז לראות האם נתוני השימוש בפועל באמת תואמים את מה שהטבלה הזאת מנבאת. לצורך העניין, אם אתר כלשהו מדורג נמוך במדד שנתפס כחשוב עבור הקטגוריה שלו, האם באמת נראה ירידה בשימוש לעומת אתרים בעלי דירוג גבוה יותר. כן נעשתה לא מעט עבודה אמפירית שמודדת את ההשפעות בפועל של מדדי ה-UX הקלאסיים על ביצועים עסקיים. אבל לא מצאתי משהו שמאמץ את הסיווג של מורתזוי, ובכן האם ההשפעות האלה הן שונות בקטגוריות מוצריות שונות, מה שהיה עוזר לנו לתעדף את השיקולים שלנו. כן מצאתי מאמר מעניין שעושה חלק ממה שהייתי רוצה, בשיטה די מקורית ומאוד מודרנית. דוקטור ג'מיל חוסיין, שבטח ניחשתם לבד שהוא מדרום קוריאה, יחד עם שותפיו, פיתחו מודל AI שמנתח את הביקורות שמשתמשים מפרסמים אונליין, מפיק מתוכן את הפרמטרים ה-UXים, ומנסה לבסס קשר בין אותם הפרמטרים שהתקבלו, לבין שביעות רצון המשתמש שפרסם את הביקורת. את המודל הזה הוא הריץ על 1,000 ביקורות של משחקי מחשב שפורסמו באמזון. בניגוד למורתזוי, הוא לא הגדיר את הפרמטרים מראש, אלא ביקש לדלות אותם מתוך הביקורות. ואז ה-AI ניסה לעמוד את חשיבותם לפי מספר האזכורים שלהם בסך הביקורות, ולפי עוצמת האמוציות הקשורות אליהם. את התוצאה אפשר לראות כאן, והיא מאוד מעניינת. המדד הכי חשוב לפי השיטה הזאת הוא אמינות, שזה פרמטר שבכלל לא מוזכר אצל מורתזוי, כי הוא לא חשב לשאול לגביו. מה שמזכיר לנו שסקר הוא לא שיטה טובה לגלות דברים חדשים, כי הוא מלמד אותנו רק לגבי דברים ששאלנו ישירות. לעומת זאת, שאר המדדים מקבלים דירוגים דומים למה שראינו במחקר הראשון, כשהפרמטרים ההדוניים, ומילה חדשה שלמדתי, perspicuity, שזה אומר בהירות ואינטואיטיביות, מדורגים הכי גבוה. מה שבתורו מזכיר לנו שסקר הוא כן שיטה טובה לבחון דברים ספציפיים שאנחנו כן מודעים לקיומם מראש ויודעים לשאול לגביהם. מה שעוד מעניין כאן הוא עד כמה המדדים ההדוניים, ההנאה, נראים כיותר חשובים מאשר הפרגמטיים, המעשיים. ואפשר לראות בזה חיזוק לעדיפות החוויה על פני היעילות היבשה והמשעממת, אבל שווה לזכור שכל הדירוגים האלה הם בקונטקסט של ביקורות על משחקי מחשב. ובהקשר הזה הייתי מאוד מתפלא אם זה היה הפוך. אגב, גם אצל מורתזוי וגם אצל חוסיין, החדשנות היא אחרונה ברשימה. שזו אולי נקודה פוקחת עיניים עבור אותם מעצבים שמחפשים לעשות פתרונות חדשניים בכל מחיר, כי זה מה שעושה רושם על מרצים בבתי הספר לעיצוב, גם אם זה פחות מרשים משתמשים שרק רוצים לסיים את העבודה שלהם כמה שיותר מהר. מה כן מצטיין גם בחדשנות, גם במעשיות וגם בהנאה? זה כמובן הערוץ הזה, וכל הספרות האקדמית מעידה על זה שזה בדיוק הזמן לעשות לו לייק, סאבסקרייב ושאר.